תודה לניר. אני רוצה להוסיף משהו על אמא שלך. טוב, נעבור רגע לשטח קצת מוזיקלי. אמא של את רבקה, אנחנו היינו מכנים, הדודה עם הקונצרטינה. והיא הייתה מלמדת אותנו שירים. ואני זוכר שיר שאני אשאיר לכם אותו עכשיו עד היום. זה היה שיר שאחר כך נודע לי שכתבה איזה אנדה אמיר והמלחין היה רבינה, אבל אז ידענו שזה השיר של דודה רבקה. מי שמכיר את השיר הזה יצטרף אליי. מי שלא מכיר ילמד שיר עתיק. על ענן כביש רץ ענן חמור ועליו ענן איש מנגן כינור לילי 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 פתאום נושבת רוח מהחמור נשאר רק צל האיש כולו נפוח ובידו מקל עוד רגע קט גז הכל חלף לילי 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 לילי. לא רק הם שרים יפה, איזה מקהלה אנחנו. שלום, אני יעל סגלוביץ', הבת הצעירה ביותר של משפחת סגלוביץ' והבדודה הצעירה ביותר של משפחת אוזן. באמת עכשיו הם צריכים למה דווקא אני מספרת, אם אני הכי צעירה, אבל ככה זה אצלנו במשפחה. הצעירים מקבלים את העבודות הקשות ביותר, וגם מאחורה אפילו עליי לחץ מתון לספר. כי אבא שלי, אלי, באנדרסטייטמנט הוא לא מדבר, לפעמים הוא מוציא מילה ושם. אז לקראת האירוע הזה ישבנו בבית קפה לספר לי סיפורים על המשפחה, קצת. אז אני לפחות חייבת לספר לכם קצת את מה שהוא סיפר. אז כולנו נכדים של משה וטובה סגלוביץ'. סבא שלי משה, כמו שאתם יודעים כבר, היה בן הבכור של דוב. ודוב היה נשוי בהתחלה לרחל, שעל שמה בעצם רוחה, הדודה המפורסמת שלי, שתכף אני אספר עליה. ורוחלה, מרוחלה ואליה. מרוחלה ואליה. כן, וסבא שלי התחתן עם טובה, שהביאה את כולנו לעולם. ואבא שלי סיפר אתמול, ברגע מפליג כמו שאמרתי, ששושנה היא זו שהכירה למעשה... נכון, אמא שלי. נכון. שושנה היא זו שהכירה בין סבא משה לסבתא טובה, ושאבא שלי מצא מכתב, שבו סבתא שהיא כותבת לשושנה, את חייבת לספר לי את כל האמת על משה. אבל עכשיו יד על העניין. אז מסתבר שהיא כנראה ענתה תשובות חיוביות. סבא שלי, שהכרתי אותו באמת לשנים ספורות מדי, היה כנראה איש רך מאוד ומקסים, שמספרים שהוא דומה מאוד לאבא שלי. אז זכיתי, הוא כנראה דיבר יותר. אבל הוא ידע לדבר. כולנו באמת זוכרים את קריאות השמחה שלו כשהיינו באים לבקר, את המון ההפתעות שהוא היה שומר לנו ממתקים, את הנתינה הבלתי מוגבלת שלו. את סבתא טובה אני לא הספקתי להכיר בכלל, אבל אני קרויה על שמה. אומרים שהיא הייתה יפהפייה, אישה חדה ומבריקה, ותולעת ספרים אמיתית, שהיא לא רק קראה ספרים, היא גם כתבה. אז באמת... נערות במבחן. נערות במבחן, כן, כולנו קראנו את זה. ואבא באמת מספר שאיתה מנקה את הבית מהר מהר מהר, כדי שתספיק לשבת לבלוע כמה ספרים. ואני קרויה על שמה, יעל טובה, ואבא שלי טוענת בתוקף שבגלל זה נתקעתי עם הספרות, למרות שהוא רצה שאני... אלה דברים שעושים איתה משהו בחיים. אז סבא משה וסבתא טובה הביאו לעולם את דודה שלי, רוחה, ואבא שלי נולד 5 שנים אחרי. וברבות הימים רוחה התחתנה עם יוסי, ואימא שלי עם לילי, וככה הגענו כולנו לעולם. אימא שלי, לילי, היא בת יחידה, בגלל זה בעצם רוחה היא הדודה היחידה שלנו, ולכן היא זוכה לכינוי המדהים דודה. למעשה, בגלל זה באמת לנו ולרוחה יש קשר מדהים. זו בעצם המשפחה היחידה שלנו בעולם, אנחנו מאוד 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 קרובים אליהם. ואבא שלי ורוחה הם צמד חמד,
הם לא רבים אף פעם, שזה מעצבן מאוד. הם תמיד מסכימים אחד עם השני, בעיקר על פוליטיקה. ובגלל זה באמת אימא שלי, לילי, והדוד שלי, יוסי, היה להם שפה משותפת וסודית של מי שהצטרפו מחוץ למשפחה. הם היו מרחלים ביניהם בצרפתית ומביאים את הרוח החיה למשפחה. לצערנו הרב הגדול, דוד שלי, יוסי, נפטר בשנה שעברה מסרטן, וכולנו עדיין מתקשים להתאושש, ובאמת היה לי חשוב להזכיר אותו כאן. אבא שלי, אליק, שקוראים לו אליושע, הוא דוקטור לאסטרופיזיקה, אבל היום בכלל פיזיק מחשבים. ודודה שלי רוחה, אחת היחידה כמו שאמרתי, היא גמרה את האקדמיה למוזיקה, וניהלה ועדיין מנהלת ביד רמה ובזרוע נטויה את המפעל יחד עם אריאל, שכבר שמעתם אותו קודם. זהו, כתבתי קצת על כל אחד מהילדים, אני לא יודעת אם זה כל כך מתאים עכשיו. כמו שתמיד אבא שלי לא עונה, כן? צריך לנחש. מה זה אומר? אנחנו לא יודעים. אז לסיום באמת רצינו להגיד לכם תודה רבה על היוזמה שהביא את כולנו לכאן, ושהביא את אבא שלי להגיד כמה מילים, שזה מרגש. כולנו שמחים ומאושרים לפגוש סוף הפרצופים מאחורי השמות ששמענו עליהם כל כך הרבה. לפני שמתפזרים, אני רוצה, אלדד הזכיר את הדרכה החינוכית של אמא. יש סיפור קטן שמדגים את זה. שאמא, קודם כל כשהתחילה ללמד, לא הייתה אפילו כיתה. הייתה כיתה במובן שהיו התלמידים, אבל לא היה מבנה. אז הם נדדו בין הטבע למועדון לקריאה של החברים הגדולים. ובנדודיהם בטבע, יום אחד הם חצו את הנהר, נהר הימוך, והלכו לטייל, מוראו ילדים, והגיעו לכפר שוני. ופתאום, באופן מפתיע, השמש שקעה. הגיע הערב, לא הייתה להם הערכה של זמן. בקיבוץ כבר היו מודאגים, מה קורה? אז התגייסו והלכו בכיוון כללי, וגייסו גם את המשטרה האנגלית, ואת חיל הספר, שהוא היה מעורב אז, ירדני אנגלי, והגיעו עד חצי הדרך, אספו את כל הילדים ואת אמא על הסוסים והביאו אותם חזרה לגשר. אז זה סיפור קטן שממחיש כיצד, מה היו התנאים אז, ואני לא בטוח שלילדים זה היה יותר רע. אני חושב שלילדים זה היה הרבה יותר טוב, הדרך הזאת של ההוראה. ולפי התזוזות נראה לי שאנחנו מגיעים לרגע הפרידה. אז תודה לכולם שבאו. תודה לכם. ומבחינת הדברים של אלדד מאוד משמחים ומרגשים אותי, כי אני חושב שצריך למצוא דרך שהצעירים ייצרו קשר ביניהם. כי אנחנו שבט די גדול וחלק מרוחקים. מה שאנחנו נעשה, אנחנו הרשמנו פה את כל מי שנרשם. מי שעוד לא נרשם כדאי שיעשה זאת, לרשום כתובת אינטרנט, ואם אין לו אז מספר טלפון, ואנחנו נדאג להפיץ את זה בין כולם. גם את השורשים. זה תפנו לאורלי, שהיא תמצא דרך לעשות את זה. אני חושב יותר טובה במחשבים ממני. אני מצליח להעביר כבר קבצים גדולים של מוזיקה ושל זה, אבל עוד לא מצגות, זה כבר לא יהיה בקדנציה שלי כנראה. זהו, אז באמת תודה שבאתם. אני רוצה לבקש מכם משהו. אני כותב כעת ספר על המשפחה. אני עוסק בזה כבר כמה חודשים, ואני מנסה לרכז סיפורים מכל אחד ואחד,
ולפעמים זה קל, לפעמים זה קשה כקריאת ים סוף. כי אני לא יודע, כאן סיפרו סיפורים, וכשאני מבקש מאנשים לזכור סיפורים מתקופת הילדות, מסתבר שהם נולדו ישר גדולים. הם לא זוכרים מה שהיה בילדות שלהם. אז אני מבקש מכם, באמת, מכל אחד ואחד מהיושבים כאן, לשלוח אליי, אתם תמצאו שם, תקבלו שם את האימייל, ואתם יכולים לשלוח אליי, ואני מאוד חשוב שתשלחו סיפורים. כי ספר שיכתב בשביל הדורות הבאים, של הדור הצעיר, חשוב שיהיה בו סיפור. בלי סיפור הספר לא יקרא. אני לא רוצה שיהיה איזה ספר עם רק עובדות היסטוריות יבשות, אלא הסיפור. הסיפור עושה את הספר. ואני אספר לכם רק דוגמה, למשל. יורם אמר לי גם כן, אין לו סיפורים. ואז ישבנו יחד בביתו, ופתאום הוא ספר לי סיפור שבערב שבת, תמיד אבא שלו היה נוהג להביא שקית של גרעינים שחורים ושקית של בוטנים. וזה היה הפך למסורת. יום אחד אבא שלו בא, שומו שמיים, ערב שבת, הוא בא בלי, לא גרעינים ולא בוטנים ולא שום דבר. אולי אותו מוכר גרעינים לא היה וכן הלאה, והוא לא יכול היה לסלוח לעצמו כל השבת. איך קרה דבר כזה שהוא בא בלי גרעינים? הוא מספר לי את זה, הוא אומר, זה סיפור? נו, אני שואל אתכם, זה סיפור או לא סיפור? לכן אני אומר, כל סיפור קטן שיש, אני מבקש מכם, תכתבו, תעלו על הנייר, אל תקפידו על הסגנון, אל תקפידו לערוך אותו, תשלחו אותו אליי, כי זה חשוב, זה בונה את הספר. כן. תודה רבה.